רוצה להגיד את הדברים שלי אוף דה ריקורד, לא לתוך המיקרופון. זאת המלחמה הראשונה שלי. אני חשבתי שאני צריך לספר את הסיפור של הפחד. וזו הייתה המלחמה למעשה. אם היו אזרחים, אז צריך להרוג, לא צריך להרוג. אז לא חשבתי, אתה אומר, להרוג, כל מי שרואים הורגים. המבצע שהוטל עלינו לבצע זה פינוי התושבים. אתה לוקח את הערבי הזה והופך אותו לפליט, פשוט מגרש אותו משם. יש לי הרגשה שהמלחמה הזו שמחה אותם סיבוך כזה שלנו קשה מאוד לצאת ממנו.